דודו, שלום עליכם, אני אוהב אותך אחי, אבל אני לא מוותר על סרטון ואני נוסע עד אליך עם אופנוע בלי רישיון, לא אכפת לי, ומגיע לך גלידה כזאת בחינם עליי. שיהיה לך שבת שלום ואוהבים אותך אחי מכל הלב. אבל מה? תהיה לך יא גדול, אתה גדול מכולם, אוהבים אותך. שלחת שליחים לסרטון, אין בעיה, פעם הבאה תבוא אתה. דודו, שלום עליכם, אני אוהב אותך אחי, אבל אני לא מוותר על סרטון ואני נוסע עד אליך עם אופנוע בלי רישיון, לא אכפת לי, ומגיע לך גלידה כזאת בחינם עליי. שיהיה לך שבת שלום ואוהבים אותך אחי מכל הלב. אבל מה? תהיה לך יא גדול, אתה גדול מכולם, אוהבים אותך. שלחת שליחים לסרטון, אין בעיה, פעם הבאה תבוא אתה. דודו, מה העניינים? אנחנו אוהבים אותך אחי, ומה שהיה זה לא יהיה עוד פעם. למה אם יהיה עוד פעם זה סוף הדרך. למה? גם לנו יש חיילים, אתה רואה את זה ככה? ככה אנחנו חותכים. שתיים, אנחנו מקצצים רגליים וידיים, רק מי שמדבר איתך פעם הבאה. ותברך אותי למה היה לך כפרת עוונות. שבת שלום. ירון, מה קורה נשמה? אתם עושים חיים, אני עם הרב עכשיו. זה חיים, לא כמוכם. כל היום על ההגה, אנחנו עושים חיים, ירון. תמשיך, להתראות, ירון. היי דודי, מה העניינים? אני כרגע עם הרב, תראה איזה חיים אנחנו עושים. אתה יושב שם בתעשייה האווירית ואנחנו מסתובבים במזגן. איפה? אין כדורגל, אין כלום, נעלמת. טוב, תהיה בקשר, דודי. ביי. דודו, יש לי סטייקים בשבילך, מה שאתה אוהב. זה בשבילך א' א'. זה לא עולה הרבה, זה 140 שקל קילו. בשבילך, תשחרר קצת מהקופה. דודו, אני מבקש ממך סליחה, ואם שמעתי שאתה נפגעת ממני, בגלל זה אתה עושה לי פרצופים. אני מבקש ממך סליחה, ותתפלל אליי, יש לי כאבי שיניים. שיהיה שבת שלום לכולם.